כל פעם שגבר שופך את זרעו, יש מיליוני זרעונים שם. מיליונים. לא, זה לא הגזמה, ממש מיליונים. אין לך עבירה קשה בכל התורה כולה כמו המוציא שכבת זרע לבטלה, שעליו נאמר ידיכם דמים מלאו וכאילו הרג את הנפש. למה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה הורג אדם וזה הורג את הבנים שלו, את הילדים שלו. שולחן ערוך בן עזר סימן חלק ג' במפורש שדין זרע לבטלה זהו רצח ממש. על הפסוק ידיכם דמים מלאו, זה דין של רצח כפשוטו ממש. הזוהר אומר שאם אדם היה שומע את הקול ואת הבכי של הילדים האלה, הוא היה מתעלף. זה חלקים ממך, כמו לקחת סכין טפט ולחתוך חלקים ולזרוק אותם. זה זרע, זה חיים. מזל מוציא זרע לבטלה. אומר רבי יוסף בשם רבי יוסף, מה שהגמרא אמרה, דווקא שלושה הדברים האלו יהרג ואל יעבור, ולא בשער עבירו שבתורה, לא מפני חילול השם שבהם. מבני מה אמרה התורה יהרג ואל יעבור? אומרת הגמרא הקדושה, בגלל חומר הדבר וחומר איסורן אצל הקדוש ברוך הוא. כמה שהקדוש ברוך הוא שונא את הדבר הזה של אברום, גם הברית אברום, גילוי הרעיות, יהרג ואל יעבור. אדם שהלך עליה נשאר נשואה למשל, אין לכם אברום חמור ממנו בתורה. יש לך מצוות תורה, מצוות ומעשים טובים כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גיהנום בבן אדם. הוא לא ינקה, גיהנום קלה והוא לא קלה. ודה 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 לך בן אדם, העולם לא הפקר ודה לך תהיה על כל אלה, יביאך אלוהים במשפט. ודה לך, העולם לא הפקר תהיה על כל אלה, יביאך אלוהים במשפט. אתה תיתן דין על כל הסתכלות, על כל מבט, על כל דנוגות של עולם הדת, אתה רז ודורך על התורה, אתה תיתן דין בחברון. המדור התחתון ביותר נקרא תחתית הארץ. כל הזוהמה של כל הנשמות שמתלבנות במדורים העליונים יורדת ושוקעת במדור התחתון, שזה נקרא תחתית הארץ. ושם נידונים, הזוהר כותב, כל אותם רשעים וגסי רוח שלא שברו את ליבם בתשובה לפני אדונם, שלא שברו את הלב שלהם בחזרה בתשובה וביקשו סליחה ומחילה, חרטה ובושה וכו', ולא תקנו את מעשיהם, והם שם נידונים במדור הזה ואינם יוצאים משם לעולם. מי שנכנס במדור השביעי אבוד לנצח, נגמר הסיפור שלו. ואיזה עבירות נכנסים במדור השביעי? שופך זרע לבטלה במזיד. מה זאת אומרת? בכוונה יודע שאסור ועושה, יש לו תאוות, רואה דברים שאסור לראות, מסתכל בסרטים, בנשים, אחר כך הוא לא יכול להחזיק את עצמו, אז הוא שופך את זרעו לבטלה. רוב האנשים שעושים את זה, זה אך ורק מטיפשות. הם היו מבינים שזה יותר גרוע מג'נוסייד, מרצח עם, מי היה מסכים. יש מקום בגיהנום והוא נקרא צועה רותחת, בריכה של צועה רותחת. ובם נידונים כל אותם שחטאו והכתיעו את הרבים, וכן המוציאים זרע לבטלה לכתחילה. ויש רשעים שמתלכלכים בחטאים תמיד ואינם מתלבנים מהם, ומתו בלא תשובה. שמעת? מתו בלא תשובה. מה שמעשו תשובה זה עזר להם, וחטאו והכתיעו אחרים והיו קשי עורף תמיד, ולא נשברו לפני הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, הכוונה לא שברו את ליבם. הם נידונים שם בזוהמה הזאת ובצועה הרותחת ההיא, ואינם יוצאים משם לעולמים. ואלו שמשחיתים את דרכם על הארץ, זה הכוונה זרע לבטלה, ואינם חוששים לכבוד בורם בעולם, לא אכפת להם מהכבוד של הקדוש ברוך הוא, כל אלו נידונים שם לדורי דורות ואינם יוצאים משם. בשבתות ובראשי חודשים ובמועדים וחגים שהאש של גיהנום כבד, אין אש בגיהנום, בימים שאסור להדליק אש כגון חגים, שבת וכו', גם האש שלהם חבה, אין אש, אבל אינם יוצאים משם כמו שאר רשעים שיש להם מנוחה באותם חגים.
אומר הזוהר הקדוש, והי ברנש, אזיל בי אלמה. היי בן אדם הולך בעולם וחש יבנה חי לדרי דרים, ואדם חושב שהוא חי לדורי דורות, אבל לא ידע האדם את איתו. לא ידע האדם מתי הדפיקה הזאת בדלת כל דודי דופק, התחיל יהיה אחותי, רעייתי, עונתי, תמתי. מתי תבוא הדפיקה הזאת והקדוש ברוך הוא קורא לנשמה? אבל תדע לך שיום יבוא, יום פקודה, יום הדין, זה יהיה קשה, זה יהיה קשה, זה יהיה קשה. אל תהיה שאנן, אל תיבהל ממה שאתה שומע, תיבהל ממה שאתה עושה. המעשים זה מוות, המעשים הלא טובים זה מוות לאדם. אנחנו יהודים רבותיי, מה זה יהודים? ברית מילה, לא ידעת פשוט, עכשיו אתה יודע. שום מצווה הקדוש ברוך הוא לא מתפעל כמו במי, כמו שמי שנסער ושומר את עצמו בקדושת היסוד. שום מצווה, שום מצווה, שום מצווה. אומר רבי אהרון רדה בת עד הקודש בשם רבי אברהם גולנטי, אף על פי שהאדם נכשל בשאר עבירות, תשמעו זה חידוש, לא במזיד, בשוגג, נכשל בעבירה פה ושם, הוא לא עושה כל התורה כמו שצריך, אבל שומר על הברית, לא נגרע ממנו שם של צדיק בשמיים. רבותיי, זה לא חיזור, מי צדיק שומר הברית? לא קשור אליך נשים, לא קשור אליך בחורות, לא קשור אליך שום דבר של פגם היסוד. אנחנו יהודים, אם אנחנו עשינו ברית מילה, מה המטרה? בלי לשמור על היסוד. לא חשוב כמה פגמת, כמה נפלת, כמה חטאת, השם יתברך מחכה לך. כתוב שבע יפול צדיק וקם, אומרים לך אומר שלמה המלך, נפלת, תדע להרים את עצמך עוד הפעם. ורבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, לד לך נהורה, אין העוד נפי מגו חשופה. אין לך אור, אין לה יוצא מן החושך. אתה מוציא את מה? את כל הניצוצות שנפלו מאנשי דור המבול בדור שלנו. כל אלו שחטאו בגילוי עריות, עם בהמות, עשו כל חטא שיש בדור המבול. אתה בא, אתה עומד, תקיף, נגד היצר הרע של פגם היסוד, דע לך. אתה מתקן את הנשמה שלך ואת הנשמות של כל אנשי דור המבול ואתה מגיע את תיקונך השלם בעולם הזה. אז אם אדם מקבל עצמו תשובה שלמה, מהיום לא פוגם יותר בברית, אין גם הברית. השתבח שמו לעד, וכל יום מכריזים עליו בשמיים, מטרת הברית מילה בינינו לבין אבא שלו בשמיים, שמירת היסוד, שמירת העיניים, להחליש כוח הטומאה, להדיש את העורלה, את כוח הטומאה, ומשם רבותיי אנחנו מקיימים את הברית בינינו לבין אבינו, זה בשמיים, זה בשמיים, זה בשמיים.